עמי ג'ושים, הרי הלל, אי הלל, הלו זנה. חויטה כי זאת פייסלמי. מוטן, מוטן, תלוי זנה. תלוי זנה, תלוי זנה, תלוי זנה, תלוי זנה. עמי ג'ושים, הרי גדר גדר, גלפן לא יעטר, סיגרט רעד. פלא! היי, היגו, היגו. היי, בדין תורמה, בפק איתה חויבה. סינוס ניגורי. עמי ג'ושים, הרי נובודון גרוזה רחסנה. היי, תורכונו שורם היה נעיני בי. אי, כיזד נומונה. דרך, כן סעשת, פינדיה. היי, עמי ג'ושים, הרי הלאלה שדה שדה גרוזה נאי. פלא סיגרי. זה, ג'או, עטו, עוזו פוריה, עוזו מזו איתם. עמי ג'ושים, הרי בולו די גרוזה נאי. פלא איתם. היי, תורכונו אהול בודי נעיני. אוי, תוי כיגורה. ג'וטר מרי חייתה לי! עמי ג'ושים, פלא איתה, אי הובי זה כולו רוזרחם! סוי שנה מרי! כיתה הרבה דוי! רוזר כיסור אחלה פט חום לא עונה! אי אמרי רסת כודה עסקיו על לגבי! עמי בונדו פגו, לא איסי עמי בונדו פגו